טוב, צופי יוטיוב, אנחנו הגענו למלון הוטל סנטנה. אתה כן מדבר איתו? לא, אני לא רואה את התמונה שלו. עושה וידאו, איפה אתה רואה אותו? לא. טוב, דוד, איך היה פה? מצחיק, נכון? מצחיק, גדול. חברים, זהו, ככה זה נראה, הגרוטה משנות ה-50, עם קק פתוח פה. מה? באמת, מה? זה הייתה נסיעה חווייתית, זה הייתה נסיעה בת זונה של נסיעה. זהו חברים, אנחנו נבדוק שלא שכחנו שום דבר. אנחנו עוזבים את האוטובוס הגרוטה. פשוט היה פנטסטי, נסיעה חווייתית, חוויה בינלאומית. תראו מה זה, איזה גרוטה, תראו הכל קרוע, הכל בלוי, גועל נפש, תראו מה זה. זהו, אז אנחנו מסיימים. Good night. Bye-bye. זהו, אנחנו סיימנו. הולכים לסופר לקנות. הולכים לסופר לקנות. תראו את הגרוטה הזאת, חברים. זה פשוט, זה פשוט מטורף. יאללה, הוא נוסע, נפנה לו. נפנה לו. אז זהו, אנחנו הגענו. הגענו. הולכים לקנות סופר. תראו את הגרוטה הזאת, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, חברים, זה לא אמיתי. תראו איזה זבל. זהו, הזבל הזה עזב אותנו. יאללה, אפילו ריח של העשן יש. יאללה, צופי יוטיוב, פייסבוק, הולכים למלון, לילה טוב. רגע, נלך לדוד, איך היה? תספר לי, יש פה, איך היה? פנטסטי, פנטסטי. איזה נסיעה בינלאומית. גדול. גדול, גדול לי. יאללה, תענו. אתה גדול אתה. יאללה, אנחנו סיימנו, ביי ביי.